ענק הוידאו מציגים. משלוש יוצא אחד. אחד נבחר לחפש את כולם. מי שעומד מאחורי המצעדים לפניי הוא עומד, 1, 2, 3. הוא לא בשיחים. ידעתי שצריך לשחק תופסת גובה. הוא גם לא מתחת למדרגות. יש פה מישהו! הוטלה עליו המשימה לספור את כולם. 1, 2, 3 יואב! נו די, צא יואב, ראיתי אותך. זה חתול. האויב ג' 2. אני שומע אתכם צוחקים, איפה אתם? הסרט שיגרום לכם להרגיש איזה פחד! איפה אתם? מהיוצרים של קופיקו בחגיגה. אני לא מרגיש טוב. מהבמאי שהביא לכם את לא תודה אכלתי בבית. למה? בצום גדליה הקרוב, הסרט השערורייתי ביותר של השנה, מגיע. הגיעו מים עד נפש חבר'ה, באמת! מורגן פרימן הוא סגי קפלן. תראו את עצמכם! מחבוי, הסרט. אני מאחוריך.